Okay, now the live stream is live. So welcome everyone. We'll begin with Mincha. אשרי יושבי ביתך, עוד אלוהי הסלע, שם שכהלו, שם שנה אלוהיו. דרך את ידך ומצביא לכם חץ. תהילת אדוני דר בפיו ולכל בשר שם כושר עולם פג ואנחנו נברך ימית עבד עולם, הללויה. Hold on, let me do a quick head count. Hold on a second. Myron's calling someone. Hold on a sec. Okay, so I have Miriam here with me. So we are now up to Minyan. So we rise and begin a Hecha Kedusha for Mincha. יתגדל וקדש שמי רבה. ועלמא דברי קדותי והמליך מלכותי בחייכון ומכון פייכון בית סל עבר הזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם היה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודשה. בריאו. לעילם ובהתה ושילתה שבהתה נחמתה למילם בעלמה ואמרו אמן. ברוך אתה אדוני ברוך שמו. אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומר חסדים טובים מפני הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואלים מהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני ברוך שמו. מגן אברהם ופוקד שרה אמן. אתה גיבור עולם אדוני מחיים מתים אתה רב והושיע מהלכל חיים בחסד מחיים מתים ברחמים רבים צומח נוברים ורפק ולמציל אסורים המקיים אמונתו לשני עפר מי כמוהו גבורתו מידו מלך מלמד המשיח ישוע ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני ברוך שמו. מאיה המתים אמן. נקדש שמם המשם שמקדישים אותו בשמם. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום כך כתוב על הנביאך וכרזה על זה ואמר קדוש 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 עיני צבאות מאוד צבאותו קדוש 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבוד עולמתם ברוך ימינו ברוך כבוד אדוני ממקומו ברוך כבוד אדוני ממקומו ודברי כשהיה כתוב לאמור תוך לעולם העצון לדבר הללויה ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדבר הללויה לדבר נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש בשבחה אלוהים מפלום ושלום ועד כמר גדול וגדול שאתה ברוך אתה אדוני ברוך שמו. האל הקדוש
Kaddish Shalem. ידע וקדש מרבה. Amen. דורמה דברי קריאותי ומלך מלכותי בכיכון ומכון כתוב בישראל בעל זמן קריב ואמרו אמן. Amen. Yehesh Meram Rach יתברך וישתבח ויתברך ומר ונעשה ותדעת עליו צלם שמי קודשה. ולאילם טובתה ושילתה שבהתה מלחמת אדוני בעלמה ואמרו אמן. Amen. כל צלות קורבנות כמו דכל ישראל תמוהוני בשמעיה ואמרו אמן. Amen. יש למראה במשמע וחמרנו כל ישראל ואמרו אמן. Amen. שלום אמרו מעט הוא יעשה שלום לנו וכל ישראל ואמרו אמן. עלינו לשבח לאדון הכל. אנחנו קוראים ומכתבים מודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שכונות השמיים. כתוב בתורתך אדוני מלך עולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Kaddish Yatom, mourner's Kaddish. Yit Gadal, Vit Gadash, Shemei Rabbah, Yalma, Divra, Kirute, Vyamlich, Malchute, V'chai Echon, V'yom Echon, V'chai Echon, Beit Israel, Ba'agala, V'zman Kari, V'imru, Amen. Yehei Shmei Rabba Mevarach, La'alam La'mei Maya. Yitbarach, V'ishtabach, V'itpa'ar, V'yitromam, V'yitnaseh, V'itadar, V'yitaleh, V'yitalal, Shmei Kudsha, Brichu. La'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, ta'amiran bi'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu v'yal kol Yisrael v'imru amen. L'seh shalom imramav, hu yaseh shalom, aleinu v'yal kol Yisrael v'imru amen. Taverim will continue with Yedid Nefesh, page 10 in Sidur Sim Shalom, Lev Shalem, page 14 in Lev in Sim Shalom. ידיד נפש ברחמן משוך עבדך אל רצונך ירוץ עבדך כמו אייל ישתחווה אל מול חדרך ירב לו ידידותך מנופץ ובכל טעם הדור נאה זיו העולם נפשי חולת אהבתך אנא אל נרפנה לך בהרות לך נועם זיבך אז תתחזק ותתרפא והייתה לך שפחת עולם ותיקהמו רחמך וחוס נא לבן אוהבך איזה כמה נפסב לירה בתפארת עוזך אנא אלי מחמד ליבי הושענה ואל תתעלם יגלנה ופרס חביב עלי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אחוב כי במועד וכונני כימי עולם
Ya la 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 la. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור ישענו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו, יהיה לגדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ ותועפות הרים לו. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voices in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's deep. Mountain crests too are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai who formed us. For Adonai is our God, and we are God's flock, sheep in God's caring hands. We continue at the bottom of the psalm. 40 שנה חוץ בדור, ועם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ואפים יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. Hiram hayam, Hiram hayam, Hiram hayam, umelo. Hiram hayam, Hiram hayam, Hiram hayam, umelo. Yalo sadai, Yalo sadai, Yalo sadai, vechol asher bo. Azeranenu, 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 kol atzeyar. לפני אדוני קיבה לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנורא, שומר נפשות חסידיו, מיד רשם יצילם. אור
אל זרו על הצדיק ולשלב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, איי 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 הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור בכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושבי בה, איי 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 נהרות, עמך וכף יחד הרים, ירננו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים. לילה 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 Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion, above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God the Holy One. Moses and Aaron among God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you, and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God, and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Adonai Eloheinu אתה ניצב, אל נושא היית להם, ונוקם על רגלותם, רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue Mizmor LeDavid. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד, הרים אדוני על המים, על המים, על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, ושבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון, וסיריון כמו בן רימים, כמו בן רימים. כל אדוני קוצב להבות אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחסוב יערות, ובככלות כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו
על המבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתחילה. אחד דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, ימי כל הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תקילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קום מצאי מתוך אפיך. רב לך שבט במקבך, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי, אורי, אורי, אורי שדברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא, לא, לא תבושי ולא תתעלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר אל תילת. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך. יסיס עלייך אלוהיך, כמסוס חתן על קהלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי. על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בלם, גם בשמחה ובצוחלה. תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון.
להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות לעצור עלינה מלא היגיון בחינות מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון כי שימחתני אדוני בפועלך במעשה ידיך רנן מה גדלו מעשיך אדוני מאוד עמקו מחשבותיך מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name, Most High, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock, in whom there is no flaw. Adikata amar yifras keres balevanon yizgeshet olim bebeit Adonai bechatzrot Eloheinu yafrichu od yenuvun beseva deshenim verananim iyolecha ki yashar Adonai tzuri velo velatavo Adonai malach geut lavesh lavesh Adonai os hitazar aftikon tevel baltimot nachon kisacha meaz meolam ata naseu nearot Adonai naseu nearot kolam iseu nearot ochyam mikolot mayim rabim adirim misbereyam adir bamarom Adonai עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים נשאו נהרות אדוני נשאו נהרות קולם יישאו נהרות אוכיים מקולות מים רבים אדירים משברי ים
אדיר במרום, אדוני עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. Kaddish Yatom, Mourner's Kaddish. Yit Gadal, Vit Gadash, Shemei Rabbah, Amen. Yalma Divra Kirute, Vyamlich Machute, V'chayechon, Vyomechon, V'chayerecho Beit Israel, Bagala, Vizman Kari, Vimru, Amen. Amen. Yehei Shmei Rabba Mevarach, La'alam Lo Maya. Yitbarach, Vishtabach, Vitpa'ar, Vitromam, Vitnaseh, Vitadar, Vitale, Vitalal, Shmedikucha, Brichu, La'ela, Minko, Birchata, Bishirata, Tushbechata, Venechemata, Da'amiran, Bialma, Vimramein, Amen. Yehei, Shlama, Rabba, Min Shemaya, V'chaim, Aleinu, Vial Kol Yisrael, Vimramein. Amen. Oseh Shalom Imromav, Hu Yaseh Shalom, Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru. Amen. Amen. Chaverim will pause, as we always do at this point, to reflect for a moment or two on a piece of our parsha. And the opening passage of this week's parasha, Parshat Dvarim, begins, Eile HaDvarim. These are the words, these are the message. This is the message that Moshe spoke to all the people of Israel. And then it goes on to say, Be'ever Ha'edain, on the near side of the Jordan, or on the opposite side of the Jordan from the land of Israel, Bamidbar, in the wilderness, Ba'arava, and Mul Suf, near this, near that. And it goes on to give a whole bunch of geographic explanations of where the Israelites are. And it prompts many of the biblical commentators to ask the question, why do they go through all of these various locations? After all, the Israelites haven't moved since the end of the book of Bamidbar. So why do I need to go through this litany of places? Not to mention that when you look at some of their answers, I found myself more perplexed than elucidated. So for example, in commenting on the place Chatzerot, Rashi says, B'machlokto shel Korach. This is somehow connected to the controversy involving Korach, which we read about in the book of Bamidbar. If you are perplexed and confused, I'm there with you. I have not a clue what it is that prompted Rashi to connect Chatzerot, this place that's mentioned, with the controversy of Korach and the taking of sides that it reflected. But we're in good company. That the Rabbi Yitzchak Meir Alter, the Chidushei Arim, the Ger Rebbe, was no less confused than the rest of us. And he says that this is in contrast to Eruvin, to the Eruv, the enclosure that was created around a community in order to enable certain activities on Shabbat. This helped me not at all in understanding what Rashi was talking about. And now I was trying to figure out what it was that the Chidushei Arim was talking about by introducing Eruvim. Fortunately, he goes beyond that simple statement to explain the following. While the place may be called Chatzerot, in Hebrew, a chatzer is a courtyard. Right? Chatzerot would be a plural and refers to several courtyards. And the Chidushei Arim takes note of the fact that when the idea of an Eruv is first introduced, and in the Gemara that is ascribed to no less than Solomon, there's a statement in the Talmud that says that when Solomon introduced the idea of an Eruv, a heavenly voice appeared and said,
Im chacham beni yismach libi gamani. That if my son, my children are wise, then I too will rejoice and be happy in my heart. Right? So far, still kind of confused. All right. What is it about Eruvin that prompted the Gemara to put into God's mouth the idea that there's something about this that makes God happy? And I think the idea that the Chidushei Arim is trying to bring us to is the transformative nature of an Eruv. Right? Picture for you, if you will, not so much some of the courtyards that he would have been familiar with, but think about your house. Right? And if your house is like my house, we have a big fence in the backyard that separates our house from the house behind it, from the houses beside it. I have on one side, my neighbor has a fence, sort of a little partition that separates him from me. And on the other side, there used to be a large set of trees that separated us from them. And the collective experience is one of separation. Right? So for the Chidushei Arim, Chatzerot represent divisions and separations, things that keep us apart. And in fact, that, he says, is part of how it connects to the what Rashi was suggesting, connected it to Korach, because Korach was trying to create divisions and separations within the Jewish community. But that Solomon's innovation of an Eruv is designed to negate that very sense of separation by creating a sense of connection amongst the people within the Eruv. That it overcomes and overturns the idea of barriers so that we feel a sense of connectedness to each other. That the people inside the Eruv can spend Shabbat together, can enjoy meals together on Shabbat, can interact with each other on Shabbat as a way of fostering and creating a sense of connection and community. And that, he says, is the ultimate reason why this is present. That as the Israelites are preparing to enter the land of Israel, Moshe is encouraging them to not just see the boundaries of their tribal territory, but rather to see the entirety of the whole land and the entirety of the whole nation and feel a tremendous, powerful sense of connection to each other and a unity, both of purpose and of being. And so that prayer on the part of Moshe as the Israelites prepare to enter the land is no less necessary and true today in our Jewish world. And so we hope and pray that the sense of unity represented by the Eruv will be something that we can all come to feel, experience, and embrace. With that, let me invite you to turn to page 27 in Sidur Sim Shalom, 38 in Leif Shalem, and we join together in Kaddish D'Rabbanan. Yitkaral v'yitkara Shemei Rabbah. Amen. V'yalma divra kirutei v'yamlich malchutei. V'chayechon v'yomechon v'chayerecho Beit Israel. V'agala v'zman kariv v'imru. Amen. Yehei Shmei Rabbah Mevarach La'olam Lo Me'almaya. Yitbarach Yishtabach V'yitpa'ar V'yitromam V'yitnaseh V'yitadar V'yitaleh V'yitalal Shmei D'Kudsha Brichu La'ela Min Kol Birchata V'shirata Tush Bechata V'nechemata Damiran V'yalma V'imru. Amen. Amen. Al Yisrael ve'al Rabbanan v'Talmidei ve'al kol Talmidei ve'al kol man dasim v'oraita diva atra hadei v'diva kol atar v'atar Yehei l'chon l'chon shlama rabba
Ina v'chisa the chayin arifin v'fortana minkara mavon shmaya b'mroamei Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim tovim b'mroamei shalom olam shalom aleinu v'al kol Israel Amen. Amen. Taberim, you may be seated. The Chazan will lead us in Shalom Aleichem and bring our service to a close. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon. Mi Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Ni melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Barchuni leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Shabbat shalom, everyone. Shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbos, everyone. Good Shabbos. Good Shabbos. Shabbos.